ונקסטר היום על הפרשה הזאת. תודה רבה. לפני הפסקת הפרסומות, גם הבוקר אנחנו פונים למלונית היולדות של אסף הרופא כדי לאחל מזל טוב, והבוקר לעירית רייך. בוקר טוב לכם באולפן, אנחנו נמצאים כאן במלון היולדות של המרכז הרפואי אסף הרופא. לידי נמצאות עירית רייך וביתה שזה עתה נולדה ומכונה כרגע שושה. שם זמני בהחלט. שם זמני בהחלט, והיא מבקשת, אמרת שאת רוצה הצעות לשם ששלחו דרך המייל. אז למי שצופה בנו יש לו איזשהו רעיון. אז איך את מרגישה עירית? מצוין, לא בא לי לחזור הביתה, טוב לי. אז את נשארת? אולי, אם יתנו לי, אני נשארת. אוקיי, אז הנה יש כאן בקשה להישאר, בקשה ראשונה. אבל הבנתי שעדיין, אפילו שאת רוצה להישאר, יש לך בן בבית, יש לכם בן. נכון. גיבור קטן, בן 4. בן 4, נכון. אח גדול. אביתר, אח גדול וגיבור, שמחכה לנו בבית. כן, הוא לא סתם גיבור, הוא באמת עבר השתלת כבד, ובכלל כל המשפחה הזאת היא מאוד מיוחדת, שורדת, עושה דברים, והכל תפוס ותפוס שימשיך להסתדר לכם כל הזמן. אמן. משפחה מאוד מיוחדת. טוב, אנחנו רוצים לאחל לכם מזל טוב. תודה רבה. אני רוצה להעניק לשושה הקטנה, עד שיהיה לה את השם שלה, מערת לידה במתנה עם כל הדברים שהיא זקוקה לו בחודשים הראשונים לחייה. מתנת לייב, איתך ועם התינוק שלך כבר מהרגע הראשון. אז אנחנו רוצים לאחל לכם מזל טוב. את רוצה למסור דש לרגינה? כן, כן, אני רוצה למסור דש לרגינה, לאחות הראשית של מחלקת ילודים, שטיפלה בנו, בכלל כל הצוות הרפואי, טיפלו בנו כמו שצריך. אוקיי, ועכשיו נחזור אליכם באולפן. תודה, שיהיה לכם יום נעים. מתחת לעץ הזה הייתה הנשיקה הראשונה